לרשותך. לפני שעה קלה, אדוני היושב ראש, ניהלה את הישיבה הזאת במקומך חברת הכנסת נאוה בוקר, ובזמן שהיא ניהלה את הישיבה עלתה לדבר חברתי חברת הכנסת יעל כהן פרן. יושבת הראש העירה לחברת הכנסת יעל כהן פרן שהיא לא לבושה על פי קוד הלבוש. עכשיו, חברת הכנסת פרן התלבשה מאוד יפה הבוקר לכבוד השבוע האחרון למליאה. היא לבשה את השמלה שהיא לבשה לחתונתה של דודתה, שמלה שחורה, ארוכה ומעודרת, ובוודאי עונה על כל הקודים, פי כמה וכמה מהקודים שבהם אני לבושה, כמו תמיד, בפשטות ובחולצת טריקו עם קצרת שרבולים, אבל לי יש שרבולים, וכנראה שהפגם בחזותה של חברת הכנסת פרן היה העובדה ששמלתה היפה והארוכה היא נטולת שרבולים. מכאן, מעבר לחוצפה שבהערה על קוד לבוש לחברת כנסת, לא נכון, היא לא התנצלה. היא לא התנצלה, היא אמרה, סליחה, אני מבקשת לנקות את זה מהזמן. חבר הכנסת, תהיה דגליק. הקשבתי קשב רב, חבר הכנסת גליק. הקשבתי קשב רב, אבל היא אמרה שהיא טעתה בכך שהיא חשבה שחברי הכנסת כפופים לקוד לבוש. ואכן, חברי הכנסת אינם כפופים לקוד לבוש, ואני מגיעה בג'ינס ובסנדלים, ואיש לא מעלה על דעתו להעיר לי. מכאן שההערה לא הייתה על קוד לבוש, היא הייתה על צניעות. היא הייתה על צניעות. ואני רוצה לומר משהו על חברת הכנסת יעל כהן פרן. יעל כהן פרן, כמה אזכורים מהרזומה שלה. היא קצינה, בוגרת יחידת 8200, היא פיזיקאית במקצועה, היא בעלת תואר שני במדיניות ציבורית, היא מייסדת הפורום הישראלי לאנרגיה, היא ראש ועדת המשנה לקידום טכנולוגיות לאנרגיה מתחדשת ולמעקב אחר יישום החלטות פריז. היא מבינה בדברים מורכבים פי כמה וכמה יותר מאיתנו, אבל חברת הכנסת פרן, את אובייקט מיני, כי את מפרה את הקודים של הצניעות, ותתביישו לכן אתן, חברות כנסת, שאתם מפנימות את הקודים שלכם. תתביישו לכן, במקום להגן לחברה שלכן על הדברים הבסיסיים שבעולם ליברלי ומודרני. אתן מתייצבות פוליטיקאים, אתן מתייצבות פה לצד כוחות אפלים שממשטרים נשים וקוראים להם להתלבש בצניעות, כי מי זאת יעל כהן פרן עם כל הרזומה שלה? אם לא אובייקט מיני, מפרה את הצניעות, היא באה בלי שרבולים. תתביישו לכן. תודה. תתביישו לכן. במקום לתת גיבוי לקולגה שלכן ולהיאבק כאן על הרוחות האפלות שיורדות עלינו לאט לאט, וכשזה יורד לאט זה כמו להתבשל לאט לאט במים. בהתחלה זה חמים, זה פושר, זה מתחמם, בסוף זה רותח. לא, לא, להפריע, זמנה. ובסוף אולי גם לא נוכל לנהוג. תודה. לכו תדעו. ולכן חברת הכנסת יעל כהן פרן, כיוון שלא קיבלתי התנצלות אמיתית מיושבת הראש, אני מתנצלת. אני מתנצלת על כך שהרוחות הרעות האלה הגיעו עד אלייך, ועל זה שיש להן שותפות, נשים. תודה. נא לא להפריע. זמנה תם. אני מבקש. תודה.